יש בסייעתא דשמיא בפרשייה ספר בספר שלח אני אומר את ה כשנגמר את הפרשייה שמה התורה הקדושה מדברת לנו על מצווה שנקרא מצווה ציצית ומורנו הרב האדמו"ר רבי יהושע פינטו שמשמרהו ויחייהו שאל שאלה נפלאה שמה הרי בידוע מצווה ציצית זאת מצווה שמצד אחד קלה מאוד ושכרה גדול מאוד גמרא אומרת ציצית שקולה כנגד כל התורה כולה תרי"ג מצוות גבר ששם ציצית על עצמו כל דלת אמות יש לו למעלה בשמיים שכר של תרי"ג מצוות הציצית שקולה כנגד כל התרי"ג ולא מצינו מצווה כזאת שהיא לכאורה קלה ונמצא בה כל התרי"ג מצוות בתוך הציצית יש בה עומק אבל גדול מאוד בציצית בסייעתא דשמיא בוא נראה נפתח את זה קצת ונבין עומקים של דבר הגמרא אומרת שכשמשה רבנו עליו השלום בא וציווה את עם ישראל מצווה ציצית משם התפתחה מחלוקת קשה ביותר וקורח ועדתו באו וקמו על משה רבנו כי כשחזר אומרת הגמרא קורח לביתו עם הציצית שאלה אותו אשתו מה זה הדבר הזה? אמר לה משה רבנו ציווה אותנו על ציצית אמר לו ומה טיבה של המצווה הזאת? כנף פתיל תכלת השם יתברך ציווה שאדם שיש לו בגד על עצמו שיש לו ארבע כנפות יטיל בכנפות ציציות שבע חוטים לבן ואחד בצבע תכלת אז היא התחילה לשאול שאלות כל מיני שאלות ואז הסביר לקוח את הדברים שהוא למד ממשה רבן ואז אמרה אותה אישה של קורח לבעלה משה רבנו הוא בודה דברים חס ושלום מליבו ודאי שהוא נתן לו את התורה והוא קיבל את התורה ואת המצוות וודאי שהוא רב וודאי שהוא צדיק הכל אמת והשם מדבר איתו וכו' אבל הוא גם הוסיף דברים מעצמו ואני הוכיח לך אמר לה איך אמר לו תראה כל מצוות ציצית אדם ששם ציציות יש לו 8 פתילות שבע לבן ואחד תכלת. התכלת מרמז על יראת שמיים. התכלת מרמז, מלשון תכלת זה מלשון תכלית. מה התכלית של התורה, מצוות, ברכות, תפילה שעד קמה בבוקר, לימוד תורה שאנחנו לומדים? הכל בשביל להביא אותך לנקודה אחת שנקראת יראת שמיים. יראת שמיים זה הפחד מן האלוקים. כל המצוות וכל התורה וכל מה שאנחנו עושים זה בשביל שנהיה יראים מלפניו יתברך. זה התכלית של הכל. אז היא אמרה לו, אם פתיל אחד של תכלת מביא יראת שמיים לאדם, אם כך, אז אם כל הפתילים יהיו תכלת, ודאי שזה הרבה יותר טוב. ואז הגמרא מספרת שהיא עשתה לו ציצית, אשתו, מפתילים שכל הפתילים היו צבועים בתכלת. לקח קורח את הטלית הזאת ובא איתה למשה. אמר למשה, תראה, כבוד הרב, אם סתם ציצית יש לה שבע פתילים לבן ואחד תכלת, והתכלת זה מרמז על יראת שמיים, אז הציצית שיש לי עכשיו, תראה, עם כל הפתילים, הכל תכלת, לכל שכן שהיא ציצית, ודאי שהיא מעודרת ויותר טובה ליראת שמיים, אמר לו משה, לא, זה פסול. השם ציווה על שבע לבן ואחד תכלת. מפה, התחילה המחלוקת שירדה לפסים ולמקומות שהשם ישמור ויציל. הסוף של הדברים שהשם פתח את האדמה והאדמה בלעה את קורח ואת כל עדתו ואת כל הנועדים על השם. 250 ראשי סנהדראות, אנשים ענקיים, בעלי שם ומעלה עצומה בתורה הקדושה, אותם היו מוליכים את עם ישראל במדבר. בואו נקרא הרבנים החשובים ביותר שיש. כל ה-250 היו נשרפו מכה אחת. קורח יצא מן העולם במיטה משונה, אשתו, ילדיו, כל השלו, הגמרא אומרת, לכן הזוהר הקדוש, בוא תראה כמה קשה היה המחלוקת, שאפילו תינוקות של בית רבן נספו באותה מחלוקת. תינוק בן יומו גם ירד למטה. המחלוקת אומרת, ולא רק זאת, אפילו בנו של קורח, קורח היה הרי אחד העשירים הגדולים יותר בעולם, לא סתם אנחנו אומרים עשיר כקורח. למה הגמרא אומרת שיוסף הצדיק לפני שנפטר, הטמין במצרים 300 אוצרות זהב.
וקורח מצא אחד מהם. והאחד הזה מהם שהוא מצא, זה הפך להיות עשיר עצום. הגמרא אומרת, בזמן שהוא נבלע תחת האדמה עם אותם אנשים, גם הממון שלו נבלע. מה זה הממון שלו? אומרת הגמרא, שגם אם היה מחט שאשתו השאילה לאחת מן הנשים במדבר, המחט הזאת הייתה יוצאת מאותו אוהל ונבלעת באדמה. פשוט נמחה מן העולם. לא נשאר כלום. גם הממון שלו נשאר. כתוב בספרים הקדושים מה העניין של הממון, סתם בדבר של ביניים שתבינו לאן זה הולך. הממון של אדם, על פי הספרים הקדושים, הרוח של אותו אדם נמצאת בממון שלו. זאת אומרת, האישיות של הבן אדם, המידות שלו, אם הוא צדיק, הצדקות שלו וכו', נמצא גם בממון. לכן לקחת סתם דוגמה, מאיזה רב צדיק גדול, חגורה, מכנס, כובע, ג'לביה, בגד, מקל, כל זה דברים לא פשוטים. אותו צדיק נפטר מן העולם והשאיר לך אחד מהחפצים. החפץ הקדוש הזה יכול, אפשר לפעול איתו פעולות שמעל הטבע. כן, ההפך. אם האדם הוא רשע, אז גם בממון שלו זה בעיה להתעסק. אם הלכת הזכרת בית או קנית בית מאיזה בן אדם, והבן אדם שחי בתוך הבית הוא רשע, זה תיק רצה שיהיה לך בתוך הבית הזה. הבית הזה יכול לפרק 1,000 משפחות. למה? קירות של האדם מעידים עליו. לא דבר פשוט. לכן לפני שאדם קונה דבר, עדיף תמיד שאדם יקנה חדש. זה הטוב ביותר. אדם ייקח משכנתה, ייקח בית חדש. קשה, לא קשה, זה הדבר העדיף ביותר. אם לא, בית יכול לגמור לבן אדם על החיים. למה? כי הממון של האדם זה האדם בעצמו. אז גם הממון של קורח, הכל נבלע תחת האדמה, לא נשאר שום דבר. למה? כי קורח שמע, אומרת הגמרא, לעצת אשתו. אומרת הגמרא, חוכמת נשים בנתה ביתה ואיוולת בידה תהרסנו. חוכמת נשים בנתה ביתה, זאת אשתו של און בן פלט. ואיוולת, זאת טיפשה, בידה תהרסנו, זאת אשתו של קורח. אחד מהחברים הטובים יותר של קורח זה היה און בן פלט, מבני ראובן. הוא היה חבר שלו. קורח זה לא היה אחד רשע שאת תארת לעצמך עכשיו בכנסת כמו בנט, או שאר המוטציות שיש שם, שעומדים מול התורה. שמצווה, כמו שומע החפץ חיים, עכשיו למדנו, לגנותם, לבזותם ולהשפילם ולהתפעל עליהם שיעקרו מן העולם. למה? כי משנאיך השם אסנה. קוממך את קוטט, תכלית שנאה שנאיתים לאויבים היו לי. מי ששונא את השם, מצווה עלינו לשנוא אותו. מי שמתקוטט עם הקדוש ברוך הוא, מצווה עלינו להתקוטט איתו. וזה אנשים שרוצים לעקור את התורה ואת היהדות. בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא ישמור את עם ישראל. שומר ישראל, שמור שארית ישראל ואל יובד ישראל, כי הם רוצים לאבד את עם ישראל מן העולם. קורח לא היה מאלו, בנות. קורח היה אדם צדיק בקנה מידה עצום. קדוש עליון, נביא לעם ישראל במדרגה חמישית אחרי משה רבנו. אי אפשר להבין מה זה מדרגה של קורח. עצומה. אז זו הקדוש אומר, צדיק כתמר יפרח. סופי תיבות, קורח. צדיק קוף. כתמר רש, יפרח חטא, סופי תיבות קורח. לא היה אדם קטן, היה אדם גדול. תראי מה זה אישה, השם הצילנו. אישה בונה, אישה הורסת. אשתו הייתה טיפשה, טיפשה גדולה אבל. הוא גם היה טיפש גדול שלא סתם מהטפה. דברת על גדול הדור. הוא שמע אותה, כל פעם הייתה מספרת לו סיפור. יום אחד אומרת הגמרא, הוא חזר הבית כריח לגמרי. כי הקדוש ברוך הוא ציווה את משה רבנו שהלוויים יעשו תגלחת, יורידו את כל השערות מן הגוף. למה? כדי לתאר אותם, כדי להביא אותם איזו מדרגה מסוימת, ככה בעולם ציווה. אז כל הלווים גילחו את כל שערות ראשם. גם משה רבנו, הרי הוא היה לוי, בנות, גם הוא גילח. ואז הוא חזר הבית ככה, אז אשתו אמרה לו, מה זה הדבר הזה? חזרת לי כמו איזה השם ירחם. אבל משה רבנו אמר שהשם אמר. אמרה לו, איזה השם אמר, מה השם אמר? שתראה ככה? אמר לה, מה? הרי היה שגם משה רבנו עשה תגלחת לעצמו. אמרה לו, משה רבנו שם עין הרע על השיער של בעלי ועל היופי של בעלי, שהוא כל כך שונא לך, שהוא היה מוכן, שהוא בעצמו יגלח שערות ראשו, אתה תראה כמו קופיקו, כמו שאתה נראה הקיצה. תראה איזה האישה הזאת, מה היא הייתה. לכן הגמרא אומרת, חוכמת נשים בנתה ביתה הזאת אשתו שאון בן פלט, ואיוולת. בידה תהרסנו, זאת אשתו של קורח. שואלת הגמרא בסנהדרין, איך חוכמת נשים בנתה ביתה? אשתו של און בן פלט, היא הייתה צדיקה, אמיתית.
היא קלטה את המהלך. היא קלטה את הכוח, מתחיל לאט לאט לצבור אנשים בקואליציה, מול האופוזיציה, מול משה רבן. היא ראתה את המהלך. קורח תמיד אמר את הדברים לשם שמיים, כל מה שאני עושה זה, אני דואג לכם, כך הוא אמר לאותם נשיאים, לאותם קריאי אנשי שם, תראו, משה רבן לוקח גדולה לעצמו, סידר את אח שלו אהרון כהן גדול, כל המתנות כהונה הולכים אליו, תראו, אחותו, מרים, מסודרת, הקיצר כולם, כל המשפחה מסודרת, ואנחנו מה? זרוקים בפינה. אני דואג לכם, לשם שמיים. אמר מורנו הרב הצדיק, האדמו"ר, אמר בעיניים שבא ואומר לך, שהוא אומר דבר לשם שמיים, תיזהרי ממנו אלף פרסאות. אלו הכי מסוכנים שיש, כך היה קורח. אמר לשם שמיים אני עושה. ולאט לאט התחיל להעמיד אנשים מול משה רבנו. היה לילה שהיה עיצומה של מחלוקת, ממש הגיעו למצב קשה ביותר, משה רבנו קרא להם לבוא אליו שהוא ידבר איתם, כי כבר נהיה המצב לא טוב. והקדוש ברוך הוא אמר למשה, ערף ממני ואחלם, זוז שנייה הצידה, אני שורף אותה מכה אחת. משה אמר לשם, לא, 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 תן לי לדבר איתם. אני אדבר איתם, הכל יסתדר. קרא להם, לא רצו לבוא. קרא ליד דתן ואבירם, שהם גם היו מבני ראובן, לא רצו לבוא. דתן ואבירם, הצדיקות, זה כל דור הם באים בגלגול. לפני כמה שנים, כשהיינו ילדים קטנים, היה תוכנית של פינוקיו, אתם זוכרים? כן. בפינוקיו היו שתיים, אחד קראו לו שמשון ואחד יובב, נכון או לא? זה דתן ואבירם. הם באו בגלגול של שמשון ויובב, כל פעם באים בגלגול של מישהו אחר. עכשיו גם בכנסת זה דתן ואבירם, אולי תבדקי בגימטריה, זה יוצא בנט ולפיד. צריך לבדוק, אני לא בטוח, אבל תבדקי את המהלך. כל דור אנחנו סובלים מהם. ומשה רבנו בשיא הענווה והקדושה שלו, הוא לא רצה שאף אחד ינזק. לכן מה אמר? תבוא אולי נדבר איתכם. מה אמרו לו? העיני האנשים האלה תנקר. גם אם תנקר לנו את העיניים לא נבוא. הם היו רשעים גדולים מאוד. אשתו שמעון בן פלט ידעה שקורח ובעלה זה יחד חברים. מה עשתה? כשבעלה הגיע הבית אחרי ערבית לאוהל, הכינה לו ארוחת ערב לא מהעולם הזה. אמר לה, מה יום יומיים? היום זה לא יום נישואים ולא יום הולדת. אמר לו, תשמע, אני רוצה לומר לך משהו. מה לך ולמחלוקת קורח? הרי גם ככה אתה בצד. בין אם משה רבנו הצדיק האמיתי, אתה בצד. בין אם קורח יהיה צדיק אמיתי והוא יקבל תפקיד, אתה גם ככה לא תקבל תפקיד. אז מה נפקא מינה? לא תרוויח בזה שום דבר. אמר לה, תשמעי, אני לא רוצה להיכנס שום מחלוקת וכולי, אבל קורח זה חבר וכולי וכולי. מה עשתה? הגמרא אומרת, האכילה אותו בשר, השקטה אותו יין עד שנרדם. אחרי שנרדם, היא ידעה שקורח, הוא יבוא לקרוא לו. אז היא יצאה, אומרת הגמרא, מחוץ לאוהל, עמדה בחוץ, פזרה את שערות ראשה והייתה מסתרקת. קורח הגיע חצות לילה, באמצע כל המחלוקת, המלך תקראו לחבר שלי לאון, און בן פלט. שלח שליחים, השליחים הגיעו למקום האוהל, ראו אישה מרחוק שהיא פזורת שיער, היא בלי כיסוי ראש. אפילו, אומרת הגמרא, וכאן תלמד מוסר השכל גם האישה, אפילו שהיו רשעים גדולים, אבל הם קיבלו חרדה שראו אישה בפריצות. איזה פריצות? פשוט לא היה לה כיסוי ראש. הם ברחו מהאוהל. קורח הגיע לשם, ראה אותה מרחוק עם שיער פזור מסתרקת, ברח מהאוהל. אף אחד לא יכל לקרוא לאון בן פלט. אשתו הצילה אותו. חוכמת נשים בנתה ביתה, מי זאת? אשתו שאון בן פלט. פה לומדים דבר גדול ועצום. כמה כוח יש לאישה? זה מצד אחד. מצד שני, נפקא מינה עלינו, אנחנו הנשים, תראו מה זה צניעות. שאפילו רשע כקורח ועדתו, לא יכול לסבול לראות מראה של אישה שהיא נשואה, שרואים רק את שערות ראשה. מכאן אדם יבין כמה משקל יש לצניעות. על כל פנים, היא הצילה אותו. יום למחרת בבוקר, הם עמדו מול משה רבנו דרוכים כולם. אמרו לו, תשמע, אתה החלטת שאחיך אהרון יהיה כהן? איפה זה כתוב? באיזה ספר? אנחנו רוצים להיות כהנים. אבל מה אתם רוצים? אמרו לו, הנה המחתות, שעם המחתות האלו נכנסים להקטיר כתורת בתוך אוהל מועד. מי נכנס לשם? רק כהן. אנחנו רוצים להיכנס. אמר להם, חבל, אתם תמותו. 250 איש, צדיקים, רבנים, קורח כל הלילה עשה עבודה יפה, שטיפת מוח בוואטסאפ, עשה כמה פוטושופ, עשה עבודה כמו שהיום עושים. הרי כל הוואטסאפ שיש לנו בכיסים, בנות יקרות, לכל מי שיש לה טלפונים, בין שיודעת או לא יודעת, 99% מכל מה שולחים לך זה שקר.
אם תחקרי כל דבר לעומק, הכל שקרים. וגם באחוז הזה שהוא אמת, תחקרי גם אותו, גם הוא שקר. המכשיר הזה והוא רחום מחפר עוון. למעט אם יש שם דברי תורה, את האמת גם את זה צריך לבדוק. כי גם בדברי תורה הם עושים זיופים. אבל בוא נגיד, יש מעט מן המעט שיש בו דבר השם, ממש דברי תורה. הם באו ועמדו ואמרו שהם רוצים להיכנס. אמר להם משה רבנו, בוא תבנו, גם אם בוא עולם יחליט שהוא בוחר כהן אחר חוץ מאח שלי, אהרון, עזק מתוך ה-250, אחד יחיה. אחד יקבל תפקיד. 249, מה יקרה להם? ימותו באוהל מועד. תתעוררו. שום דבר. נכנסו בנות יקרות, כל ה-250 פנימה, וכולם מתו מכה אחת. זה למד אותנו שכשבן אדם, השם ישמו, הוא לא רואה את השם, אין לו יראת השם מולו, הוא לא רואה את הקדוש ברוך הוא, תפס אותו איזה תאווה, תפס אותו איזה כבוד, תפס אותו איזה תאוות ממון, איזה תאווה של ניוף, הוא לא רואה בעיניים כלום. הם נחרבו ונחרטו מן העולם. הם וכל אשר להם, הם וגם זרעם אחריהם. קורח ועדתו, אמר משה רבנו, אם בריאה עברה השם ופצת האדמה את פיה ובלע אותם, ואת כל הנועדים על השם. וקורח אומר, משה רבנו אומר לקורח, לא עליך תלונותינו, כי אם על השם, אתה לא חולק עליי. אני אין לי שום תפקיד מעצמני כלום, אני משה רבנו אפס. ואנחנו מה? כי תלינו עלינו, מה זה מה? אני לא אפר ולא אפר, אני אפס כלום. אתה בא על השם. אהרון הכהן קיבל תפקיד מהשם. אני קיבלתי תפקיד, זה השם בחר. שום דבר. המחלוקת הייתה בשיאה. משה רבנו ניסה לתקן אותו. ניסה לדבר על ליבו, לא עזר. בעולם מתערב, האדמה פתחה את הפה, וקורח נבלע מן העולם. הוא וכל החולקים על הצדיקים ועל הרבנים. וככה זה דורות, על גבי דורות, נשים מקרות. אומר רבי משה פינטו הצדיק בספר, בתורת עריף. וככה הוא מאז קורח, עד היום, בכל דור יש ניצוצות קורח. ניצוצות קורח זה אנשים שחולקים על הצדיקים. אנשים שחולקים על האמת הצרופה, על הרבנים. כל הרבנים שיש רבני שקר, עליהם הם לא חולקים, כי הם מהם. זה אותו דבר. ובכל דור בדור גם את זה יש, מה נעשה? יש את השקר ויש את האמת. מישהו צדיק אמת, יקומו עליו אותם ניצוצות קורח, וייצאו עליו למחלוקת. וכל שנה ושנה, כשמגיעים לפרשייה הזאת, צריך מאוד להיזהר במחלוקות. כי זה מתעורר הכוח של התומעה שלהם בעולם, וגורם מחלוקות ודברים לא טובים. על כל פנים, מה עיקר המחלוקת הייתה, אמרנו בהתחלה? ציצית. משם התחיל הכל. ממצוות ציצית. בוא נבין מה הנקודה של ציצית. מורנו הרב הצדיק מביא מאמר נפלא מהנביא, אני חושב שכל אחד צריך לדעת אותו. בסייעתא דשמיא, שבו לומדים הרבה דברים. מביא הרב מעשה שהיה בזמן הנביאים. היה אחד מהנביאים הקדושים של עם ישראל, קראו לו ישעיה הנביא. זכותו תגן בעדנו ובעד כל כלל עם ישראל. היה קדוש עליון, צדיק יסוד עולם. הוא נולד לו בן, שהבן הזה קראו לו חזקיהו. חזקיהו מלך יהודה, זה היה הבן של ישעיה הנביא. וחזקיהו מלך יהודה גם היה קדוש עליון. צדיק יסוד עולם. אדם אומר את הגמרא שהיה אמור לגאול את עם ישראל. הייתה בו נשמת משיח. והגמרא מספרת לנו שחזקיהו המלך יהודה לא התחתן. לא נשא אישה. השנים הלכו ועברו והוא לא מתחתן. עד שבא אליו ישעיה הנביא. השם התברך. נגלה לישעיה הנביא. אמר הולך תוכיח אותו. הוא בא אצלו. אמר לו תשמע. השם אמר לי לומר לך משהו. זה נביא. מה? צב לביתך, כי מת אתה ולא תחיה. תכתוב צבא הלילה, מחר בבוקר מעמיסים אותך, אתה מת. אמר לו, למה? אמר לו, עמילה התנסבת, למה לא התחתנת? הרי בור עולם ציווה בתורה הקדושה בנות, מצווה ראשונה בתרי"ג מצוות, פריה וריביה. זאת היא המצווה הראשונה. השם ברא את העולם, אומר את הגמרא במסכת חגיגה, לא לתוהו ברעה, לשבת יצרה. שברא עולם כדי שאנחנו נתחתן ולהביא ילדים לעולם, שהילדים האלה ילכו בדרך השם וישבו את העולם. ואתה לא עשית את זה. לכן בורא עולם הקפיד עליך ואמר לי להודיע עליך שמה? שזהו, נגמר, אתה מת. חזקיהו מלך יהודה היה בצער גדול. כתוב, ויסף חזקיהו פניו אל הקיר והתפלל. ריבונו של עולם, הוא התחיל להתפלל.
עשה תשובה מול הקדוש ברוך הוא, בינתיים ישעיה הלך. בזמן שחזקיהו מתפעל ועושה תשובה מול בורא עולם, אחרי שהנביא אומר לו, תשמע, זה נגמר, תכתוב צבא, אתה מת. בזמן שכבר יצא מפתח ביתו, הגמרא מספרת, פתאום השם יגיע לישעיה הנביא, אמר לו, תחזור חזרה לחזקיהו ותגיד לו שקיבלתי את תשובתו, והיא נותן לו עוד 15 שנים לחיות. חזר אליו ואמר לו כך, ואז אמר לו חזקיהו מלך יהודה לישעיה הנביא, תשמע, תן לי את הבת שלך, שאני אתחתן איתה, ואז הזכות שלי והזכות שלה יעמוד, בעזרת השם שיהיה לי בנים צדיקים. למה? כי כל הסיבה שלו בנות שהוא לא רצה להתחתן, בגלל שהוא ראה ברוח הקודש, שעתידים לצאת לו בנים רשעים. אמר, אני אתחתן, יביא לעולם בנים רשעים, והבנים האלו ילכו נגד אלוקים, אין מצב. לא צריך להתחתן. טוב, ישעיה הנביא הסכים. נתן לו את הבת שלו. הם התחתנו, ואחרי החתונה, ברוך השם, שתי ילדים הביאו לעולם. הגמרא מספרת שכשהילדים היו בגיל 3, חזקיהו מלך יהודה ראה ברוך הקודש שאחד מהם יהיה רשע גדול. היה לו צער יום ונורא, הוא לא יכול לסבול את הצער. עוד יום, עוד יום, עוד יום, אמר, אני חייב לסדר את זה. מה עשה? אומר את הגמרא, עמד בתפילה ואמר, ריבונו של עולם, אני אקח את שתי התינוקות, אזרוק אותם לארץ. מי שצריך להיות רשע, תמית אותו. ומי שצדיק, חייר אותו, תשאיר אותו. אחרי שהוא עשה תפילה חזקה, הגמרא אומרת, הוא לקח שתי התינוקות וזרק אותם לארץ. אבל השטן מה עשה? בנות יקרות, הפוך. הילד הצדיק מת, והרשע נשאר. זה להראות לנו שאין עצה ואין תבונה ואין חוכמה נגד השם. השם רוצה לעשות משהו בעולם, חבל לנו על הזמן. יכולים רק להתחזק באמונה, זה הכל. טוב, הילד הזה גדל. בהתחלה היה תלמיד חכם עצום, הגמרא אומרת שידע 83 פנים על כל פסוק בתורה. זה פקיעות בתורה מפחידה. על כל פסוק בתורה 83 טעמים ופירושים, איפה מצאנו דבר כזה? אבל כשהוא גדל והגיע לגיל 13, 14 ו-15, זהו, פרק. פרק והלך הצד השני, בינתיים חזקיהו המלך יהודה כבר נפטר מן העולם, כי היה מבוגר מאוד. והוא, הבן שלו, שנקרא מנשה, היה רשע גדול מאוד מאוד. הגמרא אומרת שהוא שם צלמים של עבודה זרה בכל פינה, בכל רחוב בארץ ישראל. הוא בא לבית המקדש, אמר להם, תבנו לי צלם. הגמרא אומרת בסנהדרין, איזה משהו, איזה 70-80 מטר, משהו ענק. פסל ענק, תשימו אותו בחזית של בית המקדש. כדי שהשכינה הקדושה, היא לא תוכל להיות בבית המקדש. הוא שם את הפסל הזה, הגמרא אומרת, אמר להם, לא מספיק, תשימו גם מאחורה. תשימו גם בצדדים. קיצורם של דברים ממש הביא את כל עם ישראל למצב של עבודה זרה. היה כמה צדיקים מסתרים בתקופות של פעם, בנות שהם היו מוסרים נפש דרך ההרים ודרך מקומות להגיע לבית המקדש ולהתפלל בשלוש רגלים. הוא קלט את זה, הציב עליהם שומרים וחיילים שירצחו אותם בדרך. הגמרא אומרת, דמים רבים שפך מנשה בירושלים. 22 שנה בנות יקרות של מרור, של טרור נגד האלוקים. ממש כך. כמעט ולא נשארו עובדי השם. אנשים היו צריכים לעבוד את השם בתוך מערות, להיות בבריחה, למה? היה גזרות על הכל. כמו שהמדינה הזאת היא מחשמה ושם זכרה של בנט וכל הרשעים הארורים האלו שרוצים לעקור התורה מהשורש. הוא אומר לך, תשמע, יהיה חוק של רפורמים בפועל. הגיור יהיה רפורמים. את הרבנים, הרב יצחק יוסף שליטה, אני מפטר את כל הרבנים. אני שם רבנים שאני ערב רב. זה המצע היום שהם מדברים. כל מי שיזכה את הרבים, שידבר דברי תורה כך, 12 חודשים בפועל. מה זה? זה רומא. מה זה? כל מי שיניח תפילין, האלו של חב"ד הצדיקים, נכון, הם מניחים תפילין ברחוב? נכון? 6 חודשים בפועל מנהלי, אוטומט. אם עבר פה בן אדם ומישהו יניח לו תפילין, 6 חודשים בפנים. איפה ראינו דבר כזה? איפה היה דבר כזה? ברומא היה. אתם כל כך תמימים, לא יודע אם זה תמימים או טיפשים, אני לא מדבר עליכם, באופן כללי אני מדבר, על עם ישראל. זה כל כך תמימות שגובלת בטיפשות, כך אמר לי האדמו"ר, שאנשים ישנים על האף. לא מבינים אפילו לאיזה כיוון הולכים. זה אי אפשר להבין. השם ישמור ויציל מה חס ושלום הולך להיות פה. אבל
ברוך השם, מצד שני גם, גם את זה צריך לזכור, לשים בראש חזק מאוד, זה ביאת משיח, והדברים כתובים בספרים הקדושים, שיהיה ניסיונות קשים ומרים על האמונה ועל האמת, וזה חלק מהם. אנחנו לא זזים מתורת השם, מתורת משה, מרבי שמעון בר יוחאי, עליו השלום, מצדיקי האמת. אבל תדעו בנו שצריך להכין הרבה מצברים של אמונה, הרבה. הרבה מצברים של יראת שמיים, של קדושה וטהרה, כדי שבזמן שהוא לא זמן, שיהיה לכם ממה לעמוד ממול. דברים הם לא פשוטים. מנשה הרשיע וטימה את כל ירושלים, את כל ארץ ישראל. בתוך הזמן הזה, הוא אמר להם, תשמעו, סבא שלי חי. הוא לא אמר, חי בן כמה, הוא אומר, מופלג הוא. למעלה מגיל 100. מי זה היה סבא שלו? ישעיהו הנביא. תביא אותו לפה. אני רוצה להכניס אותו לפולמוס. מה זה פולמוס? ויכוח. על היהדות, על דברים. הרי הוא היה חכם גדול מנשה. הביא אותו, ואז הוא התחיל לשאול אותו כל מיני שאלות. הגמרא אומרת, היה שם שלוש שאלות. אני לא אומר לכם את השאלות כי זה קצת ארוך וקצת מסובך. היה שלוש שאלות שהוא עמד מול סבא שלו. כל השאלות שהוא שאל, הסבא פשט לו את הכל. היה שלוש שאלות קשות שהסבא אמר לו, אני לא עונה לך על זה. לא יודע. אמר לו, כדאי לך לענות. אמר לו, לא יודע, לא עונה. אמר לו, אם אתה לא עונה, הסימן שהתורה שאתה דובר אותה היא שקר. אם אתה דובר שקר, אני חייב להוציא אותך להורג. הקיצור הוא חיפש סיבה למסיבה איך להרוג את סבא שלו. סבא שלו היה נביא קדוש. ואז הוא גזר עליו מיטה, על סבא שלו. באו החיילים לתפוס את הסבא ולשים אותו, השם ישמור, להרוג אותו, ובחרב או לא יודע במה, בחנית. ואז אישה הנביא אמר שם קדוש ונעלם. הוא נעלם למקום אחר, ואז הוא ידע, מנשה את כל המהלכים, שמות, הוא ידע, כי הוא למד תורה לפני, הוא אמר להם, תחפשו אותו בפרברי ירושלים, בפרדסים, שם הוא נמצא. באמת ככה היה. נשלחו חיילים שקיבלו הוראה מהמלך להרוג אותו. מנשה היה המלך לכל ירושלים, כן? ישעיהו הנביא היה שם בפרדסים, ראה שקלטו אותו, היה שם עצים עבים ורחבים, הוא אמר שם קדוש, נכנס בתוך העץ. הגמרא אומרת, הוא היה בתוך הגזע של העץ. עכשיו שימו לב, זה דבר פלא קרה פה. זה פלא פלאות. היה שם אלפים של עצים. אותו מה תעשה? הוא יוריד 100,000 עצים, ינסר אותם, מה יעשה? הוא לא יודע באיזה עץ הוא נמצא. מה הפליל אותו, את ישעיהו הנביא? רואים לציציות? הציציות אומרת, הגמרא יצאו מחוץ לעץ. ואז כשהחיילים עברו כמה עצים, פתאום אחד מהחיילים אמר, הנה, הוא פה. איך אתה יודע? לפי הציציות. ואז בא מנשה, אמר, אני רוצה לחתוך את החיתוך הראשון. אז הוא לקח חרב, וניסר בגזע העץ בגובה פחות או יותר של סבא שלו, וזה פגע לו בדיוק בפה. הוא חתך את סבא שלו מהפה. הוא חתך אותו חתיכות. הגמרא אומרת, מחמת שהיה צער כזה גדול למעלה בשמיים, על ישעיהו הנביא, זכותו תגן בעדנו אמן, שהיה קדוש עליון, היה כזה צער גדול בשמיים, שיצא דם מהעץ, שמילא את כל רחובות ירושלים. ועל זה נאמר, דמים רבים שפך מנשה בירושלים. הכל מובא צדיקות בנביאים. תפתחים מלכים א', מלכים ב', שם כל הסיפור מובא, והגברה מפרק את הסיפור להסביר מה היה שם, בדיוק. על כל פנים, ישעיהו הנביא נרצח על ידי הנכד מנשה. שואל מורנו הרב הצדיק שאלה חזקה שרוב הפרשים שואלים. מה הולך פה? איך הציצית, לא הצילה אותו? בדיוק הפוך. אם לא היה לו ציצית, בנות, היו מוצאים אותו? לא היו מוצאים אותו בכלל. הוא היה בתוך עץ, הוא אמר שם קדוש, הוא נפלא בתוך עץ. מה הפליל אותו? מה הפליל אותו? הציצית. אז רק לא הבנת, מה זה הפוך על הפוך? איפה שומר מצווה לא ידע דבר רע? איפה? הוא אומר הרב דבר עצום, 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 שיש בו מוסר עמוק, שיורד ממש לתהומות, לנבחי הנפש של מי שמבין קצת תורה. אני מדבר איתכם ממש פה, כמו שאתם רואות תורה, אני לא מדבר איתכם עכשיו מוסר ויינים, כנראה שיש פה בנות שצריכות לשמוע תורה ממש. זה מה שמטבח, מה ששם לי בפה, זה מה שאני מדבר. אז כנראה שבאמת יש פה צדקניות גדולות, ברוך השם. תראו איזה עומק של הדברים, רבי יהושע פינטו, השם ישמור את הצדיק וישמח אותו,
התורה שלו זה אור עולם, שתבח שמולד, מי שזוכר להידבק ברב הזה. ואי אפשר להבין איזה חידושים, איזה מוסר, איזה עבודת השם מבהילה. אומר הרב, אומר הצדיק דבר עצום, אומר תראו, ציצית זה נקרא מצווה קלה. למה קלה? כי כל אדם יכול לעשות, לשים ציצית. גם לשים ציצית בלי כיפה אפשר. גם אם האדם עכשיו, הוא יתחזק עכשיו, הוא אומר, תשמע, אני שם ציצית, אני לא יכול כיפה, אני מתפייש, לא יודע מה, לא צריך. הציצית עצמה, כל דלת אמות, השתבח שמו, תרי"ג מצוות, יש לה כוח אדיר. הכוח האדיר בנות שבדבר קל, בסיבה פשוטה, כל דלת אמות תרי"ג מצוות, איפה ראינו דבר כזה? זאת אומרת, במילים שלנו, אדם ששם ציצית, זה הופך אותו כביכול לצדיק. אפילו שאת יודעת שהוא לא צדיק, נו. הוא בלי כיפה, אבל הוא קיבל ציצית עכשיו, כן. הוא צדיק. כי הציצית זה כוח גדול מאוד מאוד. ישעיה הנביא, מה התפקיד שלו שהיה? אז באותם תקופות, הוא היה נביא. הוא היה מוכיח את עם ישראל, השם מדבר איתו, והוא בא לעם ישראל, אומר לה, השם אמר ימינה, השם אמר שמאלה, השם אמר את זה, אל תעשו. כן תעשו, צאו למלחמה, אל תצאו, השם אמר לחזור בתשובה. זה היה תקופה של מלכים קשה. בדיוק סוף זמן הכהונה של חזקיה המלך יהודה, עם ישראל היו במצב לא בריא בכלל, עבודה זרה, עשירות, היה מלא בנטים אז בעולם, כל מיני סוגים כאלה, של בנטים ולפיד וכל החבר'ה שבאו מהשכונה, היה מצב קשה מאוד. אז ישעיה הנביא היה מוכיח אותם בדברי מוסר. מאחד הנבואות כתוב, שכשהקדוש ברוך הוא בא לישעיה הנביא ודיבר איתו, כתוב שהשם יתברך דיבר עם ישעיה הנביא על דבר מסוים, ואז ישעיה הנביא, מהענווה שהייתה לו, הוא אמר לבורא עולם, ריבונו של עולם, מי אני שאני זוכה שככה אתה מדבר איתי? הרי אני בתוך עם תמי שפתיים אנוכי יושב. זה הלשון. הוא אמר, בתוך עם תמי שפתיים. מה זאת אומרת? עם ישראל במצב של ירידה ממש קשה. אז הוא אמר לבורא עולם, אני לא יודע איך אני זוכה שאתה מדבר איתי, שאני נמצא במסביב שלי עם אנשים שהם רשעים. עם תמי שפתיים. אני יושב. כתוב בנביא שהשם הקפיד עליו. כאילו מה, אתה קורא לעם שלי תמי שפתיים? נכון שהמצב שלהם על הפנים עכשיו. אמת. נכון שהם צריכים לחזור בתשובה. אמת. נכון שהרובם נפלו בעבודה זרה וצריכים לצאת מזה. הכל אמת. אבל איך אתה קורא להם עוד הפעם? עם תמי שפתיים? מה, וכי אתה לא יודע שמה? שאף על פי שהם חוטאים כל זמן שיש עליהם מצוות. ציצית, הם נקראים לפניי כמו צדי צדיקים. אז אתה שדיברת עליהם, קודם כל תענש. זה א', ב', הציצית הזאת שהכוח שלה להגן אותך היא תפליל. כי אם היית מבין מה זה ציצית ומה המשקל שלה לפניי, לפני הקדוש ברוך הוא, שזה תרי"ג מצוות, ואפילו שעכשיו הם בדכדוך והם בנפילה גדולה, אבל הם לא הורידו ציצית מעליהם. הם עדיין עם ציצית עליהם. אז לך אין אמונה במצווה הזאת, כנראה מספיק, כן? אתה לא מבין מה העומק של המצווה. אין שום בעיה. יגיע היום, ואתה תצטרך לדבר הזה, זה לא יגן עליך. ובאמת השתלשלו את הדברים אחרי כמה שנים, קרה את אותו מעשה שסיפרתי לכם, שהוא נבלע בעץ, מה הפליל אותו? הציצית, ותראי, מאיפה חתכו אותו? על מה? על זה שהוא אמר, בתוך עם, תמי שפתיים אנוכי יושב. אומר רבי יהושע פינטו, מפה לומדים דבר עצום, בנות יקרות בצדיקות, דבר ראשון, אי אפשר לזלזל בשום מצווה חס ושלום, כל מצווה אור עולם, זה כל מצווה, תחשבי, הקטנה שבקטנות. תסתכלי, אומר הרמב״ם עליו השלום, מי המצווה? מי המצווה? אבא. בורא עולם, שהוא עמוד החוכמות. בורא עולם משתבח שמו שהוא נצחי, שהוא תקיף, בעל הכוחות כולם, מנהיג את כל העולם, את כל בריאותיו, בחן, בחסד וברחמים. אז גדול הוא המצווה, אומר הרמב״ם. גדול הוא המצווה, שזה השם יתברך, מזה תביני מה זה ערך מצוות. מה זה ערך של כל מצווה ומצווה. זה הבנה אחת. הבנה שנייה, כמה אדם צריך להיזהר בפה? כמה אדם צריך להיזהר בפה על כל בן אדם?
על כל אדם באשר הוא. למעט אותם אנשים שהזכרתי בהתחלה, שכותב החפץ חיים בהלכות לשונה, שמצווה עלינו לגנותם ולבזותם, כדי שאנחנו לא נחלל חז ושלום מהפיקורוסים והרשעים, אז בנט וכל אנשים אלו מצווה לנו כלל אותם, לבזות אותם, זה אין בעיה. אבל כמה כאלה יש? מעט. ברוך השם, מה זה מעט? המעט של המעט. הרוב, מעמך בית ישראל, גם אלו שנמצאים מסכנים עכשיו בחוץ, גם אותם נשים שלוחות ערומות מסכנות, גם אותם אנשים שנוסעים בשבת, הם לא נוסעים בשבת נגד אלוקים. מה תגידי, עכשיו פה האדם מניע אותו בשבת נוסע ואומר אני נגד אלוקים? לא! הם נקראים, אומר החפץ חיים, חוטא לאונסו. חוטא לתאבון. הוא נמצא בתאווה. הוא זרוק עכשיו. תביא אותו כמה שיעורים, אני אראה לך איך הוא רודף אחרי בורלם יותר ממך. הוא לא יודע. גם מה שהוא חושב שהוא יודע, זה לא ידיעה. זה נשים מקרות, 90 או לא 99% מהעם ישראל נמצא במצב הזה. לכן לדבר על מישהו או לשמוע דברים רעים על מישהו, תדעי, זה סכנה. וזה יכול לפעמים לגבול לאדם ממש גם בסכנת חיים. לא רוצים לשמוע שום דבר רע על שום בר ישראל. זה צריך להתרגל בדבר הזה. והמכשיר שיש לנו בכיס, שזה הטלפון הארור הזה, הוא מגדיל את הסכנה בנות פי אלף יותר. כל אחת יודעת למה אני מתכוון. את בשיחת טלפון עם השכנה, עם החברה, עם הדודה לפעמים. לפעמים עם האמא, עם הזה. לפעמים בתוך הבית, כמה לשון הארץ בתוך בית. עזבית בחוץ, בתוך הבית. ניסתך, חמותך, היא מתביישת. לא באה, לא, אני נתבן כל האירועים שלה, אני הגעתי להורים שלה, לא הגיע לאירוע, אפילו צ'קי לא שלך, תתבייש לה. אחותי היקרה, כל דיבור שאת מוציאה מהפה בסגנון הזה, תדעי, כותב החפץ חיים עליו השלום, את עוברת על הלווים החמורים ביותר בתורה. מה צריך להסתבך עם אלוקים? מה צריך את הסיבוך הזה? אם עכשיו אנחנו נלך יחד פה למטה לאיזה מסעדה, ואת תראי שם את החברה הטובה שלך מגבר הימים, יושבת במסעדה ואוכלת בשר לבן. ואת תגידי, בואי, מה את עושה? תגיד לך, מה העניין, מה שאתה אומר וכו'. תגידי, אסמדת, את רצינית? למה? זה בשר לבן. ונגיד, באמת, היא לא ידעה. מה יקרה לה באותו רגע? היא תקבל חרדה, היא תזרוק את זה, היא תלך לשירותים, היא תקיט את החיים שלה. כן או לא? נכון או לא? למה? מה זה למה? מה זה למה? בשר חזיר, אני אוכל בשר חזיר? לא ידעתי. הייתי רעבה, וזה לא ידעתי, לא מכירה את אלה. טבעתי, ישבתי, לא ידעתי. ואחרי זה היא תהיה בצער, והיא תגיד לה, קחי אותי לרבנים. כן או לא? כן. ותעשי לי תיקון, ולא יודעת מה, ובא לה להצחצח שיניים כל חצי שעה. צחצח שיניים. כן או לא? רק לחשוב על הדבר הזה, זה להקיט את הנשמה. שימי לב. בואו נשאל אתכם שאלה, צדיקות. בשר לבן, חס ושלום, אדם שאכל אותו במזיד, איזה איסור הוא עבר? תגידי לי. איזה איסור? שצר. מה כתוב בתורה על בשר לבן? שאסור לאכול את השפן. יפה, אסור לאכול. כתוב שם את השפן, את החזיר, את הארנבת ואת הגמל. הם מפריסי פרסה ושוסעים שסע, אבל גרה לא יגרו, הם לא מעלים גרה. צריך שתי סימנים בבהמה. צריך שתהיה מעלה גרה ומפריסת פרסה, כמו הפרה וכו'. החזיר הוא מפריס פרסה. האצבעות של הרגליים שלו זה ככה. יש לו שסע, פרסה, ככה. אבל הוא לא מעלה גרה. ולכן התורה הקדושה אומרת, לא תוכל, אם אדם מחל עבר לסור דורייתא. חמור, כן. זהו, נגמר. שימי לב עכשיו. אם תראי את סמדי, או את סליל, או את רוני, כל מיני שמות היומי שירחם השם, אין שרה, רבקה, שמות אורגינליות, אין. פרטונה, דיאמנט הזה, שמות אורגינל. היום הכל, איך קוראים לך? ליהי. אתם מה? מי שבא, אתה יודע איך לברך אותה בכלל. איך קוראים לך? קיקוש. מה זאת אומרת קיקוש? השם ישמו ויציל, מסכנים, לא יודעים, זה דור מבולבל לגמרי. על כל פנים, אם תפס את סמדי שמה, ועמדת על חזיר, היא תחרד, היא לא תאכל, חודש היא תעשה דיאטה. למה? היא עברה על איסור. איזה איסור? דאורייתא, אכילת חזיר, כמו שעכשיו למדנו בקצרה. היי, אומר החפץ חיים, אבל כשאת מדברת, אחותי היקרה, על חמתך. שימי לב. כשאת מדברת על גיסתך, את יכולה להגיע בשיחה אחת ללמעלה מ-25 לווים מדאורייתא. בנות, אכילת חזיר, לו אחד. את רואה? אחד, הנה.
אכלה כזית חזיר, קצת פחות מכזית, לאו אחד. דיברת לשון הרע בשיחת טלפון, את יכולה להגיע, זה מתחיל ב-20 לאווים. את יכולה להגיע לאיסורים מן התורה, את ואותה חברה, 50-60 איסורים מהתורה. זאת אומרת, גמרת שיחת טלפון רבע שעה, ניתקת, למעלה בשמיים, 50 אכילות חזיר. מה את אומרת? בוא נראה פה תעצרי. בוא נראה פה תחרדי. תנתקי את הטלפון. תגידי, אני לא מדברת. למה? כי את לא רואה את זה בעיניים. כי האמונה שלך חלשה. כי גם מה שאמרתי עכשיו, את לא מאמינה. זה כתוב מה שאמרתי. איסורים בתורה, צדיקות, לא תלך רחיל בעמך. כתוב. זה לאו אחד. ואהבת לרעך כמוך. לאו שני. הלאה. לאו שלישי. לא תיקום ולא תיטור את בני בריתך. הלאה. לאו רביעי. ארור מכה רעהו בסתר. זה נדבר על מה? על לשון הרע. שאני מדבר עכשיו על מישהו פה בסתר. הוא לא נמצא. ארור מכה רעהו בסתר. יש בזה גם ארור, השם ישמור ויציל. הלאה. יש שם ישמר לך בנגע צרה, תשמור מאוד ולעשות. עוד איסור, כי כשבן אדם מדבר לשון הרע, הוא צריך לקבל צרת, אז הוא עובר גם על הלאו הזה. הלאה. לא תשכח את השם אלוקיך, עליו על בעלי הגאווה. אומר הרמב״ם עליו השלום, אי אפשר שאדם ידבר לשון הרע, אלא אם כן הוא מתגאה לפני כן. שמעת? איסור של הגאווה. הלאה, עוד איסור. לא תחניפו את הארץ בדמים. לבעל הערים, רבי אליעזר ממיץ אומר, איסור דורייתא מהחמורים שיש, כי יש הרבה לשון הרע שיש שם גם חנופה. את מתחנפת לאותו אדם שאני מדבר איתו בטלפון, כי את צריכה איזה טובת הנאה ממנו בבנק או משהו, אז את נחלכת על הבנק השני. את אוכלת אצל איזה בן אדם בשיפודי ציפורי, וטוב לך וסבבה, שסתו לך שם הכינוחים בסוף, את תחלכת על המסעדה שממול. איסור חנופה. יש רשימה, השם יצילנו, מפה לסוף העולם של לאווים, בדיבור. אז באכילת חזיר את רועדת. את מזדעזעת, אבל זה כולה לאו אחד, מה את עושה רעש? זה לאו אחד. זה לאו אחד. בדיבורים את יכולה להגיע למאות לאווים. לא, לא, אני גם בחיים, לא, אני לא רואה את זה, אני לא כאילו... מה, לא נדבר כלום? מה זאת אומרת לא נדבר כלום? דברים מה צריך לדבר. מה זה לא נדבר? יש אנשים שבאים ואומרים לי, מה, לא נדבר כלום? כאילו, אם נשמור את הפה, אז לא נדבר כלום. ואנחנו חייבים לדבר לשון הרע, כי אם לא, מי נדבר? אז אמרתי לו, אותם אנשים, השם ירחם על החיים שלכם, מזה שאתם אומרים תמיד, לא נדבר כלום, משמע מכאן שכל החיים שלהם זה לשון הרע אחד גדול. ואז את שואלת לך איזה שאלות, רבי חי, למה אני בחרדות? רבי חי, למה אני בעצבות? רבי חיין, למה אני לא מתחתנת? רבי חיין, למה אין ילדים? רבי חיין, למה פרנסה לפנים? כל מה שעכשיו אמרתי, רבי חיין, למה? הכל, יש תשובה אחת. אומר החפץ חיים, לשון הרע. על הכל. על הכל, תראי, פרנסה, האותיות פרנסה זה אותיות רסן פה. פרנסה, זה אותיות רסן פה. עצבות וחרדות ופחדים, כותב הרמב״ם עליו השלום, שבזמן המקדש, מי שהיה מדבר לשון הרע, היה לוקה בצרעת. והיום, רמב״ם כותב את זה, לפני 800 שנה. והיום, שאין בית מקדש, המדבר לשון הרע, הוא לוקה בצרעת, אך לא צרעת הגופי, אלא צרעת הנפש. אומר הרמב״ם, ומה היא? עצבות ופחד. בבקשה. שואלת אותי למה כולם בפחדים? מה זה למה? מדברים לשון הרע כל היום, מה זאת אומרת? והתורה אומרת דבר, אחותי, זה יקרה אם תרצי או לא תרצי. כי התורה אמרה. למה אין לך ילדים? בגלל שאת כל היום מקטרגת בפה. אז עולים מלאכים שחורים שחוסים לך את התפילה, כי כותב החפץ חיים עליו השלום, שכשאת מתפעלת שחרית עכשיו, התפעלת מנחה, התפעלת ערבית, כן? אם הפה שלך לפני כן הוא לא טהור, לא תתקבל התפילה. למה הדבר דומה, אומר החפץ חיים? לסיר. אם ניקח עכשיו סיר, ובסיר הזה אנחנו נשים אוכל ונבשל דבחה. אכלנו בו, ואחרי 3 שעות רוצים למשל עוד משהו. מה צריך לעשות לסיר? לשטוף אותו כמו שצריך, אם לא תשטפי, ותשימי את האוכל השני בפנים ותבשתי, יצא לזה טעם שלא רוצה לומר של מה. אותו דבר, הסיר זה פה, אומר החפץ חיים. זה הפה של הבן. עכשיו לכלכת בטלפון ובלבולים, מה שאומר על כל העולם, ניתקת, עכשיו את באה לתפילת מנחה.
אשרי השבטך, עד יבחס אלה. הפה הזה שלכלך מקודם הוא מתונף. השם אומר, אני לא שומע כלום, דברי לעצמך. לכן מה צריך לעשות? לתאר את הפה, אומר החפץ חיים. לפני שמתפעלים עושים תשובה על לשון הרע. שתי דקות. בקשים סליחה מבורא העולם. אולי דיברנו דבר שלא צריך. מתקשרים לאותה אישה, תשמי, את שומעת? הלו? כן, צליל, שומעת? מה שדיברת לך לפני כן, לגבי אורית, תשמע, לא בטוחה, באמת, אני לא יודעת, אולי לא יודע, היא לחוצה וזה, עברה דברים מבעלה, עניינים וזה, לא יודעת למה היא עשתה את זה. היא לא בפוקוס, היא לא זה, זה נקרא לעשות תשובה על מה שדיברת. להוציא מהלב של אותה אישה ששמעה את הדברים, את הגנות החוצה. ואני מבטיח לך אחרי תשובה כזאת, כל מה שתפללי, תקבלי מאלוקים. ברגע שהפה הוא נקי צדיקות, ברגע שהפה של הבן אדם הוא טהור, כל מה שמתפללים לפני האלוקים מתקבל. בפרט עכשיו בזמננו אנו שאנו נמצאים. זמן תמוז ואב. שזה הזמן בנות יקרות שאחד התיקונים הגדולים ביותר זה תיקון הפה. התיקון של הלשון הרע. זמן החורבנות, שחרב בית מקדשנו, ראשון ושני. זמן שכל הפוגרומים קרו. עיקר הסיבה של הכל, שנאת חינם. שורש לשנאת חינם זה לשון הרע. כך כותב החפץ חיים וכל הפוסקים וכל המפרשים והש"ס מלא מזה. לכן בעזרת השם נקבל על עצמנו בסייעתא דשמיא. היום זה יום חמישי, לקראת שבת קודש. אנחנו נמצאים בתוך ראש חודש להתחזק. אמן. כולנו בעזרת השם במה? בחפץ חיים. הנה, נצור לשונך של החפץ חיים הקדוש והטהור, זכותו תגן בעדנו אמן ובעדכם ובעד כל עם ישראל. אני אחלק לכם את הספרונים וכל אחת מאיתנו בעזרת השם יתברך. תקבל על עצמה 5 דקות, זה בשפה קלה ופשוטה. אנחנו לומדים כל יום חפץ חיים, אנחנו לומדים בספר העמוק, שהוא קשה. זה ספר קל, יש בו גם משלים וכמה סיפורים קצרים. את יכולה לשים אותו אצלך בארנק, בבית, ברכב. כל יום לקרוא כמה הלכות, ובעזרת השם ידבר, בזכות זה יבוא לנו גאולה שלמה ברחמים.